הלו? שלום ינקלה. מה יש למהר? עכשיו אני יכול ליהנות ללא הגבלה ממים חמים. הודות לתעריף הגג של חברת החשמל. יש לנו מינוי שנתי ומים חמים כל שעות היום והלילה. באמבטיה, בבית, במטבח. הלו? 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 זה כבר האיש הרביעי שמפסיק היום את השיחה איתי באמצע ורץ לחברת החשמל לרכוש את המונה החדש המוזיל את מחיר המים החמים. פנה גם אתה למשרד הקרוב של חברת החשמל ותהנה ממים חמים ללא הגבלה ובמחיר מוזל. השימוש בחשמל יוצא מהכלל.